הערב במהדורה המרכזית, הפעלת התו הירוק בקניונים מתעכבת בשל מחלוקת בדרג הפוליטי על יישומו בשטח. מיליוני שקלים מושקעו בתשתיות הבטחה בביתו הפרטי של ראש הממשלה ברעננה. מדוע זה נמשך? מתי יעבור בנט לגור במעון הרשמי בבלפור? פרסום ראשון, צהל מגבש תוכנית לגיוס חרדים לתפקיד מובילי רכב כבד בשעת חירום, לקח ממבצע שומר החומות. פרסום ראשון, עוד מקרה של התעללות בפעוטות בגן ילדים, הפעם באפולה. המשטרה פתחה בחקירה. שבק חשף חוליית מרגלים בשירות חמאס שאספה מידע על פעילות צהל. כתב אישום הוגש נגד שני החשודים. אנחנו עם מהדורת החדשות המרכזית מירושלים. נפתח עם המחלוקת על יישום התו הירוק בקניונים. בשל מחלוקת בין ראש הממשלה לשר הבריאות, מתעכבת ההחלטה להפעיל את התו הירוק בקניונים שהייתה אמורה להיכנס לתוקף כבר ממחר. מצטרף אלינו כתבנו לענייני בריאות נתי לנגרמן. אז מדוע אין הסכמה הפעם בין בנט להורוביץ? כן, מגי, ממש מהדקות האחרונות אנחנו מבינים שמתווה התו הירוק בקניונים לא ייכנס לתוקף מחר. מטרת המתווה הזה להגביל את תנועת הלא מחוסנים, והוא כרגע תקוע. לאחר דיון בראשות ראש הממשלה נפתלי בנט שהתקיים היום בנושא, לא הושגו הסכמות והצדדים השונים יצאו להתייעצות. רק נגיד שכמה הצעות שונות עלו לגבי הנושא הזה. במשרד הכלכלה ביקשו לעבור למתווה של תו סגול מחמיר. משרד הבריאות, חלק מהגורמים של המשרד, ביקשו לדחות את המתווה בשבוע, ובסוף לא הושגו הסכמות. הצעה מקורית נוספת שעלתה בנושא הזה היא להכיל את המתווה הזה על מתחמי האוכל בלבד, אבל נכון לכרגע הוא לא יקרה מחר, וגם כל הנושא הזה של הצמידים למחוסנים בלבד ירד מהפרק. אני יכול להגיד לך שבמקביל רשימת המדינות האדומות צפויה להמשיך ולהתרחב. לאחר שאתמול אושרה כניסתן של 7 מדינות נוספות לרשימה, יש כבר מועמדות נוספות להיכנס אליה, ביניהן ארצות הברית, קנדה, דרום קוריאה, בלגיה והולנד. בנוסף, ועדת החוקה בכנסת אישרה שחובת הבידוד במלוניות לנוחתים במדינות אדומות תסתיים בכפוף להסכמתם לפיקוח טכנולוגי בלבד. כך מקווים ששיעור ההסכמה לפיקוח הזה, שעומד כלומר ל-38% יעלה. כן. אזרחים לא מחוסנים השבים מכל מדינה יחזרו לבידוד של 7 ימים שיסתיים בכפוף לבדיקת PCR שלילית. נתי, אתה מפרסם הערב גם על עלייה בנתוני התחלואה בחברה החרדית ובחברה הערבית. האם יש לך הסבר? כן, אנחנו זוכרים שבגלים הקודמים הייתה תחלואה גבוהה מאוד במגזרים האלו, שחלק ממנה נגרם בעקבות אי ציות ואי שמירה על ההנחיות. אבל הסבר נוסף לתחלואה הזו שחזרה לעלות באותם מגזרים יכול להיות טמון בעובדה שמשרד הבריאות פשוט משקיע פחות כסף בהסברה היהודית המותאמת אליהם. לדוגמה, ובהתייחס למבצע החיסונים, נכון להיום אין אף רשות חרדית בה יש יותר מ-10% של ילדים מחוסנים. בנוסף, תחתית רשימת היישובים המחוסנים ביותר מורכבת מ3 רשויות בדואיות בנגב. ובנוגע לתחלואה בקורונה עצמה, אחוז הבדיקות החיוביות בחברה החרדית גבוה היום פי 4 מזה של המגזר הכללי. זה של החברה הערבית גבוה פי 2 מהחברה הכללית. גם מקדם ההדבקה במגזר החרדי גבוה ב-20% מזה של המגזר הכללי. ואם זה לא מספיק, מבצע הבדיקות הסרולוגיות שבוצע בחברה הבדואית ובמזרח ירושלים בחור של 3 חודשים העלה כי יותר מחצי מהילדים במזרח ירושלים החלימו מקורונה בלי שידעו שנדבקו בכלל. ומה בנוגע לתקציבי ההסברה שהזכרת, כאן התמונה ברורה ומפורטת. משרד הבריאות השקיע יותר מ-206 מיליוני שקלים בהסברת קורונה דרך לשכת הפרסום הממשלתית, שאת חלוקת התקציבים הלא שוויונית שלה חשף כתבנו קובי בורנשטיין כאן לפני מספר חודשים. התקציב היהודי לציבור החרדי עומד על כמעט 4 מיליון שקלים בלבד, וזה של הציבור הערבי על פחות מ-3 מיליוני שקלים. רק נגיד מהגישה, עם מתי ההסברה למאבק בנגיף הקורונה נמסר, כן. הטענות והנתונים המוזכרים משוללים מן היסוד. מתי ההסברה למאבק בנגיף הקורונה פועל מיום הקמתו להעלאת המודעות למאבק בנגיף הקורונה, לעידוד ההתחסנות ולהתמודדות עם הפייק ניוז המופץ ברשתות החברתיות, תוך התאמת הפעילות והמסרים לכל אחד מהמגזרים. ההשקעה הכספית הגבוהה יותר במגזר הכללי נובעת בין היתר מעלויות פרסום גבוהות יותר בטלוויזיה הארצית. אנו משקיעים תקציבים מקסימליים שיניבו השפעה יעילה בכל מגזר ומגזר. תודה רבה לך, נתי. גם בחלוף חצי שנה, ראש הממשלה נפתלי בנט עדיין לא עבר למעון הרשמי בבלפור. השיפוט של המעון שהיה אמור להסתיים טרם התחיל, ובינתיים ממשיכים בנט ומשפחתו לגור בביתם ברעננה, כשעד כה הוצאו מיליוני שקלים על הבטחת המתחם בביתו הפרטי. כתבנו הפוליטי מוטי קסטל בדק כמה זה עולה ומה עובר על שכניו של בנט. הנה כתבתו. ביתו מבצרו. זה אכן כך בכל הקשור לביתו הפרטי של ראש הממשלה נפתלי בנט ברעננה.
שישה חודשים מאז נכנס בנט לתפקיד. ביתו הפרטי הפך ליעד מבוצר. במקום נבנו תשתיות שמוערכות במיליוני שקלים. מדובר בסכום של יותר מ-15 מיליון שקלים, ועוד היד נטויה. הוקמו כאן גדרות מפלדה, מחסומי מיגון הידראוליים שעולים מהקרקע ואפילו יורדים מלמעלה, אמצעי תקשורת וחשמל מתקדמים, הבטחה חסרת תקדים, בלפור 2. פה זה כבר מעון, אף אחד לא יכול להיכנס לפה, זה בלפור. אכן חשוב שראש הממשלה ובני משפחתו יהיו מאובטחים באופן מושלם, אבל השאלה היא, האם זה נדרש כשיש מעון רשמי בירושלים? מדובר באחד ממעשי השוד הגדולים ביותר שקרו אי פעם במדינת ישראל. כמובן היועץ המשפטי לא רואה, לא שומע. מדוע ולמה עושים את זה? אין לי מושג. יש בית בבלפור ששם גם היום שפצים אותו בכמעט 30 מיליון. הוא כלימה, כסף לאנשים חולים אין. המעון הרשמי בבירה זכה לביקור חטוף של ראש הממשלה, וזה צילום למזכרת מהגיחה שלו לשם. מאז עזבה משפחת נתניהו את בלפור, המעון שומם. אמור לעבור שיפוצים בעלות של יותר מ-30 מיליון שקלים. מסביב הוסרו חלק מהחסימות. במשך 12 שנים התגוררה כאן משפחת נתניהו. לאחר כינונה של ממשלת בנט, הפך משום מה המעון הרשמי ללא ראוי למגורים. מעניין למה זה קורה, אבל מה שעוד יותר מעניין, זה שאם היה מדובר בבנימין נתניהו, שהרי רק היה רוצה אולי לתקן איזו נזילה, או לצבוע איזה שפחתל, או חס ושלום, להזמין ארוחת ערב לנשיא ארצות הברית, זה כבר היה פותח מהדורות, ואנחנו יודעים מה היינו עושים לו. בינתיים יש את בלפור 2 ברעננה, מיישר את עלויות המיגון הגבוהות, והאם הוגדר המעון כמעון הרשמי. בית ברעננה הפך למעשה המעון הרשמי, ומי שמשלמים את המחיר הם השכנים של משפחת בנט, שנכפתה עליהם מציאות בלתי נסבלת כהגדרתה. אנחנו לא יכולים להיכנס הביתה, לחזור מהבית שלנו, בלי לקבל אישור, בלי זיהוי. אין שום התחשבות בזה שיש פה משפחות, שיש פה משפחות עם ילדים קטנים, גם מבחינת הבנייה. הם משאירים פה, יש חוטי ברזל ברחוב, היו פה בורות ענקיים שגם כי הם לא שמו גדרות, ילדה בת 9 נפלה פנימה. לא רק הגבלות תנועה ובדיקות ביטחוניות, גם הפגנות קולניות כמעט בכל יום בשכונה. זה משגע, כי אתה יוצא נכנס, יוצא נכנס, אתה יש לך מקומות להגיע, יש לך, אתה צריך לעמוד בזמנים, ומעכבים אותך, אתה לא יודע מתי אתה מגיע למקום שאתה צריך. אתה פשוט כל כך הרבה זמן מהחיים שלך יושב ומחכה לפתיחת שער ושיזיזו את הרכב שחוסם אותך, אין לך חופש. שוחחנו עם שכנים נוספים על מה שעובר עליהם. כולם חששו להיחשף. הנה כמה מהטענות ששמענו מהם. שכנה, נתקעתי לפני הדלקת נרות 20 דקות מחוץ לבית. התחננתי למאבטחים, השבת כבר נכנסת. אני מפספסת את הדלקת נרות. אתם כבר מכירים אותי, תנו לי להיכנס. כלום לא עזר. ודברים כאלו חוזרים שוב ושוב. שכן נוסף, הדנייגים של הילדים שלו, עם ובלי הילדים, נכנסים ויוצאים מאיזו כניסה שבא להם, אבל השכנים צריכים לצאת רק מצד אחד. כל הסיבובים הללו מוסיפים לנו קילומטרים בחודש, שלא לדבר על הדלק. בינתיים, יותר מחצי שנה חלפה מאז בנט ראש הממשלה, הבנייה במעון הרשמי בבלפור טרם התחילה, וברעננה היא אינה נגמרת. לאחרונה ביקר בנט בבלפור והנחה לדבריו את מלכ"ל משרדו להאיץ את הבנייה במעון. במענה לעתירה לבגץ של השכנים ברעננה שהוגשה כבר ב-12 באוגוסט, נמסר להם שהעבודות עתידות להתחיל בקרוב והן צפויות להימשך לכל הפחות כשישה חודשים. מה קורה בפועל בשטח? בינתיים כלום. ביתו של בנט ברעננה נותר מבצרו, או בעצם מעונו הרשמי של ראש הממשלה. מוטי קסטל, אתה נמצא כרגע ליד ביתו של ראש הממשלה ברעננה. מתי ראש הממשלה מתכוון לעבור לירושלים, ומה תגובתו לדברים שהבאת לנו הערב?
כן, אז לפני שנעבור לתגובה של ראש הממשלה, אנחנו רוצים להראות מסמך רשמי שנשלח לשכנים בערב ראש השנה. שימו לב, שם כתוב לשכני מעון ראש הממשלה, כך מוגדר המקום כאן מאחוריי במסמך הזה. שם מודים להם על הסבלנות, זו שמזמן כבר עזלה, ואומרים, שימו לב, אנחנו מקווים לסיים את העבודות בקרוב. כאמור, העבודות כאן לא הסתיימה. תגובת ראש הממשלה מגי עדיין לא הגיעה אלינו, וכשהיא תגיע, אם תגיע, אנחנו כמובן נפרסם אותה. תודה מוטי. ועכשיו לסדקים בקואליציה. חוק החשמל גרם לחילוקי דעות קשים בין חברי הקואליציה, כך גם דבריו של השר לביטחון הפנים עומר בר לב על אלימות המתנחלים, ועכשיו עוד מחלוקות על הנחיות הקורונה. אז האם מדובר במשבר רציני שמאיים על שלמות הקואליציה? מצטרף אלינו פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו. קיימת באמת אפשרות כזאת? תראי, צריך להסתכל, קודם כל ערב טוב מגי, צריך להסתכל על החוזק של הממשלה הזו בחולשה שלה. הממשלה הזו חלשה כיוון שכל שחקן בתוך הממשלה יכול להפיל את הממשלה, אבל אם הוא מפיל את הממשלה אין לו עתיד פוליטי. ולכן יש הרבה מאוד אמירות, גם ווליד טאה וגם איילת שקד. לאיילת שקד יש כאבי בטן ולווליד טאה יש כאבי ראש, אבל בסך הכל בסופו של יום הם חייבים להתפשר כדי להמשיך ללכת ביחד או להכניע אחד את השני. אין שם הכרעה של מישהו שיפיל את הממשלה וישלם את המחיר. גם אביר קרא, גם אלי אבידר, גם אחרים יכולים לזעוק מרה כלפי הרעיונות שבשמם הם יצאו לבחירות, בשמם הם דיברו במשך כל השנים האחרונות, אבל הם יודעים דבר אחד, אם הממשלה הזו נופלת, עתידם הפוליטי לא קיים. לכן נחזור לעניין, חולשתה של הממשלה היא בעצם חוזקה. ציפוף השורות שלה לא נובע איזושהי הסכמה אידיאולוגית או 10 מעלות ימינה של ממשלה או איזה חיבור שמחבר אותם באיזה תפיסה אידיאולוגית, כן. או תפיסה מערכתית, כל זה לא קיים. תודה יעקב. תודה. השב"כ חשף חוליה של מרגלים שפעלו בשירות ארגון הטרור חמאס. מדובר בשני חשודים, אחד מהם אזרח ישראלי מהפזורה הבדואית, ואחר פלסטיני שוהה בלתי חוקי. מחקירת השניים עולה כי הם אספו מידע על מערכת כיפת ברזל, על בסיסים צבאיים ועל חיילי צה"ל. על החשיפה שפורסמה היום מדווח כתבנו לענייני צבא, הלל ביטון רוזן. הבוקר הותר לפרסום כי שירות הביטחון הכללי בשיתוף משטרת ישראל עצר שני מחבלים בחשד שפעלו ברשת ריגול כחלק מארגון הטרור חמאס בתוך שטחי מדינת ישראל. המחבלים, חסין ביארי, תושב יפו, בן 30, אזרח ישראלי, ומחמוד אחמד, בן 33, תושב עזה, שהחזיק בהיתר כניסה לישראל. על פי ממצאי החקירה עולה כי השניים נפגשו עם מפעיליהם בתוך רצועת עזה לטובת קבלת משימות ריגול, ובהמשך קיימו עמם קשר חשאי מתוך מדינת ישראל. בחקירת השניים עולה כי המחבל הראשון, מחמוד אחמד, החל לפעול עוד בשנת 2019, וביצע עבור החמאס משימות איסוף בפרט בסוללות כיפת ברזל הפרוסות ברחבי הארץ. באשר למחבל השני, חסין ביארי, על פי החשד הוא גויס בשנה החולפת להסיט את האוכלוסייה הערבית בישראל, וכן לבצע איסוף מודיעין כמו שותפו בבסיסי צה"ל וסוללות כיפת ברזל. השב"כ עשה עבודה מצוינת, וללא ספק איתר את נקודת התורפה העצמית שלנו, שזה המעברים בין גבול ישראל לבין רצועת עזה, וכמובן גם את הקשר הסייעני בין פעילי החמאס ברצועה לבין גורמים מקרב המגזר הערבי. פרקליטות מחוז מרכז הגישה כתב אישום נגד השניים המייחס להם עבירות ביטחוניות חמורות. שורת הסיכולים האחרונה של מערכת הביטחון מידע על עבודה סזיפית של ארגוני הטרור להמשיך ולפגוע בישראל, גם כאשר הדבר נסתר מהעין. מצטרף אלינו עכשיו כתבנו לענייני צבא הלל ביטון רוזן, אתה עם דיווח ראשוני על פיגוע ירי בכניסה לחומש. כן, אירוע קשה מתרחש ממש לפני מספר דקות סמוך לחומש בשומרון. פיגוע ירי, שני פצועים ישראלים, האחד במצב קשה מאוד, השני במצב קל. מרדף מתבצע אחר היורה שכרגע אינו נתפס אחרי המחבלים. אנחנו מדברים על אירוע קשה, אנחנו בדקות ראשונות, כרגע קיבלנו אישור רשמי שאכן מדובר בפעילות חבלנית עוינת ולא באירוע ירי פנימי בין ערבים. אנחנו ממשיכים, עוקבים ונקבל דיווחים נוספים, וכמובן נעדכן בהתאם לצורך.
אנחנו כמובן נתעדכן. בעניין אחר לגמרי הלל, במהלך מבצע שומר החומות, פורסם כי עשרות נהגים ערבים סירבו לבצע משימות הובלה ברכבי מסע כבד וגם באוטובוסים המסיעים לוחמים. כעת אנחנו מפרסמים כי בצהל מגבשים חלופות לפתרון הבעיה. כן, נכון מגיע זה. באמת, כפי שאת אומרת, כלקח משומר החומות במבצע שעשרות ערבים, נהגים, סירבו לבצע משימות הובלה בצהל, כמו הרבה מהתחומים האחרים, עשו חשיבה מחודשת איך באמת אפשר להשתפר לקראת את חירום הבאה, והוחלט לבחון להכשיר נהגים חרדים במקום אותם נהגים ערבים, מהסיבה הפשוטה שככל הנראה לא יהיה אפשר לסמוך עליהם במבצע הבא. אנחנו הערב מפרסמים שאותם חרדים הם כנראה מתוכנית שלב ב', כך היא נקראת. מדובר על מאות אנשים שכבר קיבלו פטור משירות צבאי, הם מעל גיל 25, ובאמת מנסים לשלב אותם בנהיגה גם על כלי מסע כבד וגם על אוטובוסים. באשר לדברים הללו, אומרים לנו גורמים המעורים בפרטים, אין מנוס מפני העובדה שכנראה אנחנו נצטרך להכשיר את אותם בחורים חרדים כלקח ממבצע כן. שומר החומות. ובנוסף, מגי, כמובן יש גם את תגובת דובר צהל שאומרת כך: במסגרת התוכנית האסטרטגית הכוללת להרחבת גיוס החרדים לצה"ל, מגובשים מספר מסלולים לצד המשך קיומם של המסלולים הקיימים כבר היום. גיבוש המסלול כאמור אינו חלק מתוכנית רחבה יותר ואינו מיועד לגישור פערים ספציפיים. מרכז ההובלה מגייס לשירות סדיר באופן קבוע חיילים חרדים לפלוגות יהודיות. תודה הלל. כלי תקשורת רשמי בסוריה דיווחו הלילה על תקיפה אווירית בדרום המדינה, והם מייחסים אותה לישראל. תקיפה זו מצטרפת לשורה של תקיפות שהיו בחודש שעבר על יעדים בסוריה, ובכלל זה דווח על השמדה של מתקנים לייצור נשק כימי. מדווח כתבנו דרור בלזדה. התקיפות בסוריה שמיוחסות לישראל אינן פוסקות. הלילה עוד אחת באזור הבירה דמשק. מצבא סוריה נמסר כי בתקיפה נהרג חייל סורי ונגרם נזק לרכוש. לטענת הטלוויזיה הסורית, ישראל שיגרה מהגולן טילים לעבר יעדים בדרום המדינה. מערכות ההגנה של הצבא הסורי הופלו והרתו את רוב הטילים. התקיפה האחרונה בסוריה שיוחסה לישראל התרחשה לפני כשבוע וחצי. אז דיווחה הטלוויזיה הסורית הממלכתית שישראל תקפה מהאוויר מטרות באזור הנמל בעיר לטקיה שבצפון מערב המדינה. השבוע פורסם כי ישראל תקפה בסוריה מתקנים לייצור נשק כימי. בישראל לא מאשרים את התקיפות האלה, אולם מעת לעת אין הדרג המדיני ואין הדרג הצבאי מאשרים שיש תקיפות בסוריה ושמתנהלת מערכה לסיכול ההתבססות של איראן בסוריה ובלבנון. מצטרף אלינו פרשננו לענייני צבא וביטחון ירון בוסקילה. ישראל אומנם לא לוקחת אחריות על התקיפה, אבל בהחלט הם מודים אצלנו שמתנהלת מלחמת חורמה נגד ההתבססות של איראן בסוריה. האם יש פוטנציאל שהתקיפות האלה יובילו להתלקחות באזור? קודם כל התשובה היא כן. במידה והתקיפות האלה יחרגו או לא ישיגו את מטרתם ויביחו את הסורים או את האיראנים, זה בהחלט אירוע שיכול לגרום להסלמה בשטח. אם כי צריך לומר שתקיפה של מטרות צבאיות זה חלק מכללי המשחק, וזה לא אחד מהדברים שעלולים לגרום לאיזושהי הסלמה. צריך גם לומר דבר נוסף, הרוסים מפקחים על האזור במידה מסוימת, והסורים והאיראנים לא היו רוצים כרגע להיגרר להסלמה. הסורים זוכרים היטב מה קרה בפעם האחרונה שהם ירו לעבר החרמון את התגובה הקשה של צה"ל, וגם האיראנים היו מעדיפים לתקוף במועד שנוח להם בתיאום משותף עם החיזבאללה, כן. אותו הם מנסים לחמש. תודה ירון. תופעת ההתעללות בפעוטות הפכה למכת מדינה. כמדי שבוע נחשפים עוד ועוד סיפורים, תמונות וסרטונים מצמררים על תקיפה של גננות וסייעות במסגרות חינוך לגיל הרך. הערב אנחנו מביאים סיפור על גן שחקים באפולה, שם נדמו ההורים לגלות כי אחת המטפלות הכתה את ילדיהם. הכתבה של אורנית פורן סוויסה. ראינו את הגננת מתיחה את הראש של הילדה בחוזקה על המזרון. ופשוט לא נותנת לה להתרומם, ורואים את הרגליים הקטנטנות שלה ככה עולות ויורדות בתחינה להשתחרר מהאחיזה. לא, הלב שלי פשוט נדם באותו רגע, לא היה לי אוויר.
שוב חשד להתעללות בפעוטות, והפעם בגן שחקים באפולה. אני לא ידעתי כלום. לא ידעתי בכלל שהילדה שלי בכלל נמצאת באיזשהו סכנה בגן. בעצם מה שקרה, שהמשטרה צלצלו אליי, ככה באמצע היום, וביקשו ממני להגיע לתחנה, משהו שקשור לילדה שלי בגן, ומסתבר בכלל שאימא אחרת בגן בעצם התלוננה לאותה הגננת על מקרה שקרה לה עם הילדה שלה, ונפתחה חקירה, ובעצם מתוך הסרטון הזה ראו שגם הילדה שלי חפתה אלימות. לצערנו, למרות המודעות ההולכת וגדלה על התופעה, הרבה פעמים מתפתח תהליך של פוסט-טראומה. אנחנו במתי המאבק פוגשים את הילדים האלה לאחר אבחונים פסיכיאטריים עם אחוזי נכות ותו נכה. הם הלכו בריאים לחלוטין לגן וחזרו עם פגיעות שכנראה לבו אותם לכל החיים. במשטרה מוסרים כי חקירת האירוע נמשכת, הגננת נעצרה ונחקרה. בימים הקרובים יועבר התיק לבחינת הפרקליטות שתגבש את המלצתה הסופית האם להגיש כתב אישום נגד הגננת. בהמשך הגננת שמה עליה רגליים ולא נתנה לה לזוז. משהו שהזדעזעתי לראות אפילו יותר זה שהיא פשוט מניחה עליה את הידיים עם כל המשקל שלה ומתרוממת כלפי מעלה. היא שוקלת פחות מ-10 קילו, היא כל כך קטנטונת, ואנחנו אני כל כך שומרת אותה ככה בצמר גפן ועוטפת אותה מכל משמר, וחשבתי שאני שמה אותה במקום שהוא מפוקח ושהוא אמין ושישמרו על האוצר שלי, ובעצם כל יום שהייתי הולכת לעבודה פשוט לא ידעתי מה הגע שלי שם עוברת. לפני כחודש הורשעה לילה חמסלם, סייעת מגן ילדים גילבי באפולה, בהתעללות בארבעה פעוטות שהקטה בראשם, צוותה ומשכה בשערם. היא הודתה בעבירות המיוחסות לה. בית המשפט קבע כי תרצה 3 חודשי עבודות שירות בלבד, ואם לא די בכך, את העונש קבע בית המשפט, היא תרצה בגן ילדים. עד עכשיו, בדרך כלל, מי שהייתה מתעללת או תוקפת, הייתה מקבלת עבודות שירות, מאסר על תנאי, כנסות, עונשים מגוחכים. הצעת החוק שלי באה לשים לזה סוף. מי שמתעללת או תוקפת את הקטנים שלנו, היא תשב בכלא. לא פחות מכך. זה חשוב שהורים לילדים, בעיקר צעירים, בעיקר הקטנטנים, שעדיין לא יודעים לדבר, שעדיין לא יודעים להגיד מה קרה להם ומה הם מרגישים, תרסים יותר תשומת לב. זה אם צריך להגיע פעם ביום, פעמיים ביום, בשעות אחרות, לראות מה קורה, לברר יותר. אבל עוד הפעם, יש דברים עד שזה לא קורה לך, בכלל לא מעלה בדעתך בכלל שזה יכול לדפוק אצלך בדלת בבית. כמות התלונות מלמדת על היקף בלתי נתפס של תופעת ההתעללות בפעוטות חסרי ישע. הרשויות, מערכת המשפט והמשטרה, מכולם נדרשת אמירה נחרצת שתשים סוף לתופעה. מרשת שחקים נמסר בתגובה, אנו שמים את רווחת הילדים והוריהם בראש מעיינינו. העובדת חדשה במעון, אך ותיקה במקצוע, והמלצותיה והכשרתה נבדקו. אנו מקפידים על ביטחון הילדים במעון, כולל פיקוח וליווי צמודים, רישות במצלמות ובדיניות של אפס סבלנות להתנהגות לא נאותה. מיד אם יוודא לנו החשדות, הושתה העובדת ואינה מועסקת עוד ברשת. אנו פועלים ונמשיך לפעול בשקיפות ושותפות עם ההורים. אנחנו חוזרים אליך, כתבנו לענייני צבא, הלל ביטון רוזן, אתה עם עוד פרטים על פיגוע ירי. כן, אז האירוע הקשה הזה ממשיך להתברר לנו בדקות האחרונות. יש פצוע נוסף, מדובר על 3 צעירים, ככל הנראה בחורי ישיבות, שהגיעו אל השער האחורי ביישוב חומש לאחר שירי בוצע לעבר רכבם. אחד מנוסעי הרכב מוגדר כעת במצב אנוש, הוא מפונה במסוק צבאי לבית החולים. שני במצב בינוני, והשלישי במצב קל. עדיין המחבל אינו נתפס, וכוחותינו כרגע אחריו במצוד. כן. ממה שאני מבין, האירוע הזה עדיין מתנהל בשטח במאמץ מורכב מאוד ללכוד את המחבל, וכמובן להציל את חייו של הפצוע. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב.
האלימות בחברה הערבית מגיעה לתוך מוסדות החינוך. הבוקר נדקר מורה בבית ספר ביישוב חורה שבנגב על ידי גבר אלמוני, כאשר הרקע ככל הנראה סכסוך משפחתי. מדווח כתבנו בדרום, אריאל עידן. סכסוכי המשפחות במגזר הבדואי בנגב מגיעים גם לבתי הספר. הבוקר תושב היישוב חורה שבנגב הגיע לבית הספר המקומי ודקר את אחד המורים שפינה את עצמו לקבלת טיפול רפואי. כוחות משטרה שהגיעו לזירה פתחו בסריקות אחר הדוקר שנמלט מהמקום, אך זהותו ידועה להם. בדומה לאירועים קודמים, גם באירוע הזה מדובר בסכסוך בתוך המשפחה שיצא משליטה. גם בתוך המגזר הבדואי כבר מבינים שהשגרה הזו לא יכולה להימשך. אנחנו שולחים את הילדים שלנו למקום שאמור להיות הכי בטוח עבורם, ואז אנו שומעים שהסכסוכים האלימים הגיעו גם לכאן. כך לדברי אב ששני ילדיו לומדים בבית הספר בו אירע האירוע. פעילי המגזר הבדואי מפנים אצבע מאשימה כלפי משרדי הממשלה שגורמים למצב הנוכחי. משרדי הממשלה, משרד הספורט והתרבות, משרד החינוך, צריכים לדאוג לפתרונות לחברה הבדואית. הקמת מערכות חינוך, מערכות הכשרה לצעירים שלא הצליחו בלימודים, ולא לעסוק בתפל, אלא לעסוק בעיקר ולקדם את, ולפתח את מערכות החינוך, מוסדות החינוך, בקרב האוכלוסייה הבדואית. כל היעדר התשתיות גורם לצעירים לפרוק את האנרגיות שלהם ממקום חיובי אל מקום שלילי, שזה הכוח וזה יוצר אלימות. אנחנו רוצים פתרונות. המשטרה ממשיכים לנסות למנוע את הסכסוכים האלימים בתוככי המגזר הבדואי בנגב, אך כפי שזה נראה, יש עוד דרך ארוכה עד להשבת השקט לאזור כולו. השופט בדימוס דוד רוזן, נציב תלונות הציבור על מייצגי המדינה בערכאות, מותח היום ביקורת על התנהלות מחלקת התביעות של המשטרה. מצטרף אלינו כתבנו לענייני משפט אברהם בלוך על מה זוהם השופט רוזן. כן, הנציב דוד רוזן הוציא היום תמצית החלטה בה הוא מותח ביקורת חריפה על התנהלות חטיבת התביעות של משטרת ישראל במסגרת הגשת כתב אישום. בין היתר, המשטרה לא העבירה לסנגור את חומר החקירה כנדרש על פי חוק גם לאחר שהמשפט התחיל, ולמרות שבית המשפט הורה להעביר בעצם את אותם חומרי חקירה בתיק הספציפי הזה. המשטרה פעלה בניגוד לחוק וללא אישור היועץ המשפטי לממשלה כנדרש בעצם על פי חוק במקרים כאלה. בקשת הסנגור לקבל את חומרי החקירה נעלמה, כך ממש כותב הנציב רוזן מהתיק, ועוד ועוד כשלים בעקבות ההתנהלות הזו של המשטרה. כתב האישום בוטל בשל טענת הגנה מן הצדק, אך גם שם המשטרה פעלה בניגוד לחוק ולא עדכנה את נפגעת העבירה בביטולו של כתב האישום. הנציב רוזן קבע כי התביעה המשטרתית פגעה בזכויות יסוד של נאשם בפלילים, פעלה בשלומיאליות בניגוד לחוק, והמליץ כי ראש חטיבת התביעות יערוך בדק בית בכדי למנוע הישנות של מקרה כזה. משטרת ישראל מוסרת לנו בתגובה, החלטת הנציב וממצאיה אודות מקרה חריג זה שאינו מאפיין את התנהלות התביעה המשטרתית נלמדת ותבוצע הפקת לקחים בהתאם. ראוי להדגיש כי התביעה המשטרתית מטפלת בעשרות אלפי תיקים בשנה באופן מיטבי ומקצועי. תודה אברהם. ועכשיו לתחזית מזג האוויר. הלילה ימשיך לרדת גשם בצפון הארץ ולהתפשט בהדרגה גם למרכזה. בסוף השבוע הגשמים יוסיפו לרדת מצפון הארץ ולאורך מישור החוף, והטמפרטורות יהיו נמוכות מהרגיל לעונה. השלג ימשיך לרדת בחרמון, אך האתר יהיה סגור למבקרים עקב תנאי מזג האוויר הסוער. הגשם ייחלש בהדרגה מצהרי יום שבת, וביום ראשון תחול עלייה בטמפרטורות ויהיה מונן חלקית עד בהיר. עד כאן מהדורת החדשות שלנו. מיד אחרינו יעקב ברדוגו. לילה טוב ושבת שלום.